אנחנו מוכנים להתחיל את מקצה מספר 21 בעוד 3, 2, 1, אקשן! מגידו ליינס כבר זזים. BTJ נכנסים לתוך הבקסטייג' ומניחים פיקסל. נראה שמגדל העמק אוספים כוחות להמשך. האוטונומי של בלק טייגרס קצת איבד את חוש הכיוון שלו. אוספים עוד שני פיקסלים. BTJ עם שני פיקסלים בתוך האיסוף שלהם. בינתיים מגדל העמק עם פיקסל על הבקדרופ, אבל BTJ ממהרים להוסיף עוד פיקסל. בלק טייגרס מניחים שני פיקסלים על הבורד הכחול. יש לנו פסיפס ראשון בברית האדומה, בקרוב כבר פסיפס שני. בלק טייגרס אוספים ומפילים. בינתיים מגידו ליינס. 30 שניות אחרונות למקצה. תכף נראה מי לנו כאן טיפוסים. הופה, ויש לנו דרון של בלק טייגרס. דרון כחול. דרון של מגדל העמק. לוחת ממת ליד אלמה מעבר. 15 שניות למשחק. לדון הנקודות. עוד פיקסל על הבורד. BTJ הספיקו לשים שני